עצור בצד. מה עשיתי? תגיד לי, מה, אתה לא רואה שאתה על אורות גבוהים? תן לי רישיון, בבקשה. מה זה? זה התיקון הכללי. סליחה, אחי, סליחה. שמע, תעשה לי טובה. אתה מעכב אותי, אני בדרך לרבנו. זה בדרך לרבנו. מה אתה צוחק, צדיק? מה? מה זה, מה יש לך בעיניים? מה קרה? מה? מה זה, אין לך הערות של המצבר שלך נגמרו? מה, אתה חייב אומן, אתה חייב ללכת לאומן. נו, אחי, מה? תעשה לי טובה, כנס לאוטו, תעשה פרסה, סע הביתה ותדליק 97, כנס, כנס. אני עושה 97, אני חייב ללכת לרבנו, אחי, אני חייב להגיד את תיקון הכללי ברבנו. השנה, נשמה, אתה אומר תיקון הכללי עם הדברות בשידור חי מאומן. יאללה. מה זה, מה זה? תסתכל לי בעיניים. מה זה? מה זה, ראית? בעקבות המצב, הידברות מביאה את מעמד תיקון הכללי עד אליכם לסלון, עם רבבות בארץ ובעולם שישבו והצטרפו לשידור החי. מה קרה? מה יש לי? אמרתי לך, הידברות כל מקום בעולם. מה זה? תראה. מה? שמחה גדולה להיות בשמחה. להיות בשמחה, תאמין. ערב ראש השנה, ערוץ הידברות בשידור חי, מהציון באומן ומהכותל המערבי, התיקון הכללי, החל מיום חמישי ב-9 ועד כניסת החג. אבל אחי, מה אם אין לי פלזמה באוהל? תראה איזה באתר. רגע, ואם הנהל שלי חסום? עובד גם בחסומים. אומן, אומן, ראש השנה, אומן, אומן, ראש השנה, תשעי.